אהלן, אני צורי, בן 21, סמל בגדוד צבר בגבעתי. המפגש הראשון שלי עם סוסים היה לפני כ6 שנים. מפגש מקרי, ומשם הלך והתפתח והתהדק ונהיה חזק. מילד בכפר הנוער שלומד ומחובר לחיה ומגלה את עצמו ומתפתח, קשר שהולך ומתעצם וחיבור מאוד מאוד חזק לעצמי דרך החיה הזאת, החיה המדהימה הזאת והכל כך עדינה הזאת. במהלך הלחימה יצא לי להיות מספר מקומות ברצועה לצד חברים, ובעצם בכל הפוגה שהייתה לנו מהלחימה בעצם, אז הגעתי ממש למקום הזה כדי למצוא קצת שלווה לנפש שלי, שעוברת את מה שהיא עוברת וראתה את מה שהיא ראתה, ולהגיע לפה להירגע ולקחת איזה שלוק אוויר, לשבת על החיה הזאת ולזוז עם החיה הזאת ולהיות בסביבת החיה הזאת, עושה לי פלאים. ממש מגלה את העדינות ואת הפשטות של להיות קסם של ממש. המרכז הזה פשוט מדהים, עם אנשים מדהימים ונפלאים שעושים טוב ורוצים לעשות טוב, והם עכשיו בעצם יוצאים לאיזה מסע שהתחיל הרבה אחורה והוא כבר רץ קדימה והולך ומתפתח. פשוט לעשות טוב ולעזור לאנשים להבין ולהיות עם החיה הזאת שעושה כל כך רגוע ועושה כל כך טוב לכל מי שצריך קצת שקט, אם זה לוחמים בסדיר, במילואים, חיילים, מפקדים, נשות המילואים כמובן שנותנות גב, וכל הבנות זוג וכל האנשים שבעצם לכל המעטפת של הלוחמים וכל מה שכלול בזה והמשפחות. פרויקט מדהים ונשמח אם תהיו שותפים לו.